שלום וברכה. אנחנו מבררים את ההדרכה של אלישע בן אבויה, רבי אלישע בן אבויה, בפרקי אבות. הלומד ילד למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר חדש, הלומד זקן למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר מחוק. בפעם שעברה, אחרי העיקרון שכבר התברר לנו, שלא מדובר על גיל, מדובר על התייחסות נפשית. כלומר, יש לימוד תורה עם נפש מבוגרת, עם נפש זקנה, עם נפש שהיא תאופיין עוד מעט בכל מיני דברים שלא מאפשרים לתורה להיכנס. ויש אפשרות ללמוד תורה עם נפש של ילד. זה לא תלוי בגיל, אפשר לעשות את זה בכל גיל, בכל שלב בחיים, בכל סיטואציה. מה שראינו בפעם שעברה, זה שמימד מאוד מרכזי שמבחין בין ילדים למבוגרים, זה יכולת ההתחדשות, כיוון שהילד מתחדש בעצם טבעו. הוא כל יום גדל, הוא צומח, הוא צומח פיזית, הוא משנה, הוא אפילו משנה את המאכלים ההכרחיים שלו, הוא ינק והוא שתה מטרנה והוא עבר אחר כך לאוכל מוצק, הוא משתנה פיזית, הוא משתנה בהתנהלויות שלו, והוא כל היום לומד, הוא לומד בגן, הוא לומד בבית ספר, הוא לומד, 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 הוא מצליח לראות את העולם כל הזמן אחרת, הוא סקרן לגבי העולם, הוא מתעניין בעולם, דבר שלא דיברנו בפעם שעברה, אבל הוא ממש נקודת הכרח בהקשר הזה, של ההתחדשות, הוא יודע לשאול שאלות. הוא שואל שאלות בלי הרף. ילדים שואלים, אבא, למה, ואמא, למה זה וזה, ולמה ככה, ולמה ככה. המון שאלות שאנחנו כמבוגרים כבר מזמן שכחנו לשאול אותם. הילד שואל, והשאלות הללו הן פתח להתחדש, לחדש תובנה, לראות את העולם אחרת. אני רוצה להגיע לנקודה נוספת בהבחנה שבין ילדים למבוגרים. עוד קודם לכן, מה שראינו זה שרבי עקיבא, שהוא באמת הדמות שהתחילה ללמוד בגיל מבוגר, אבל הוא למד כילד בהתחדשות שלו. יש לו איזה כוח כזה להתחיל את הכל בגיל 40, לשים לב לשחיקת האבנים על ידי המים. יש לו כוח להתחיל מחדש אחרי ש24,000 התלמידים שלו מתים. יש לו כוח אפילו ברגע המוות שלו להתחדש בהכרה של הבכל נפשך הזה. יש לו התחדשות מתמדת, הוא לעולם לא נגמר, הוא לא מזדקן במובן הזה. אגב, זה בדיוק המשמעות של מה שנאמר על שרה אימנו. בתקוף כבת כף, בת כף כבת זין. מה זה? זה אומר שזה בא לידי ביטוי פיזי, אבל זה היה הרבה מעבר לפיזי. שאחרי בלותה הייתה לה עדנה, כלומר, אחרי שלכאורה פיזית כבר אי אפשר לחדש פה בעולם. לכאורה כבר היא במקום שאי אפשר להביא ילדים לעולם. לכאורה זה כבר גמור, אבל היא מתחדשת. יש מדרש שאומר שארבעה יצא איכונים שלהם בעולם, כלומר ארבעה המראה שלהם, הפנים שלהם, הוטבעו על גבי מטבעות של כסף בעולם, כמו שמקובל היום כל מיני פרצופים של פוליטיקאים לאבדיל, אז היו ארבעה של אז. ואחד מהם זה אברהם ושרה. וכתוב על אברהם ושרה שאיך היה נראה המטבע שנחקק על שמם. כתוב זקן וזקנה מצד אחד, בחור ובתולה מן הצד השני. כלומר, זה תלוי מאיזה צד של המטבע אתה מסתכל. אבל זה ממש אותם אנשים. פיזית, זקנה. באמת, עוד ינובון בסבא, דשנים ורעננים יהיו. הם מניבים בסביבה, הם מתחדשים בסביבה, הם כל הזמן חיים ברובד מתחדש. כזה היה רבי עקיבא, כזו הייתה רחל, זה אולי הדבר שעוצר את אלישע בן אבויה. ואלישע בן אבויה אומר על עצמו, הלומד זקן למה הוא דומה. כי למרות שהוא התחיל ללמוד בגיל מאוד מאוד צעיר, ממש בתחילת חייו, אבא שלו שלחתו ללמוד תורה, אבל הוא כל הזמן תולה את המעצורים במה שהיה. באבא שלו ששלח אותו לשלו לשם שמיים, באמא שלו שהריחה את הארס של הנחש, בבת הכל שתקעה אותו, הכל הכל סטטי עומד במקום, זקן מדי, לא מסוגל לנוע קדימה. מה עוד מבחין בין ילדים למבוגרים? יש הרבה הבחנות, אבל אני רוצה לקחת את אלה שמאוד קריטיות לגבי עולם האמונה שלנו והמפגש עם תורה. אז למשל, אחד הדברים המאפיינים ביותר זה עולם השמחה. עולם השמחה. מתי לאחרונה יצא לכם לראות, אני מדבר על מקומות פתוחים ולא מאובטחים, אנשים מבוגרים שהם קופצים, מתלהבים, כן, הולכים ברחוב ושמחים ותנועות ידיים מתרגשות וכו' וכו'. מתי יצא לכם לראות
מבוגר שמח, בדרך כלל כשקורה לנו הדבר הזה, בדיוק, פורים, כשהמבוגר מתבשם, ואז, וגם זה, יש הרבה מבוגרים בפורים שלא, הם לא ילכו על פורים. מתים מפחד מפורים. כי מי יודע מה יקרה עם הפורים הזה, מה יעשה לנו הפורים הזה. ולכן יש הרבה מבוגרים שבפורים, או בכלל, בריקודים, בחתונות, יש הרבה מבוגרים שהם נכנסים לעמדת הסוקר, מסתכלים מהצד, כלומר, שמורים, מוגנים מאחורי איזה משהו, משחקים כאילו. אז פורים, אבל במהלך השנה, אם אתה רואה חבר שלך בגיל מבוגר, נורמלי, אתה רואה אותו ברחוב, הולך ושר וצועק, אתה מיד עוצר אותו. מה קרה? מה קרה? קרה משהו? מה קרה? מבוגר שמח, זה לא חוקי. מה קרה? ואז הוא יגיד לך, שמע, אני זה, חניתי באדום לבן, ולא בפקח, וזה, זה בפסוד. טוב, בסדר, אז יעבור. יעבור, בעזרת השם, יש כמה זמן, אתה תחזור להיות נורמלי, אתה תחזור להיות עצוב, הכל יהיה בסדר גמור. תחזור לחברת המבוגרים הכבדה, כן, עם פנים, זה מה שנורמלי, מה שנורמלי. לעומת זאת, סליחה? תדבר בלי עד, אז אני אבין מה אתה אומר. כן. נכון, הייתי צריך לשאול, מתי ראיתם לאחרונה מבוגרים שמחים לא על גג של מכונית? נכון. אוקיי, אז באמת, יש פה, אגב, הברסלב, ראיתי באיזה ספר, נראה לי שנקרא תובנות של הרב, שכחתי. שהוא סיפר שם על איזה כנס של מלמדי תורה של ברסלב, שמי שהעביר את כל הכנס הזה, התלמיד חכם זקן כזה, ואז הוא אמר, טוב, בואו נתחיל ונרקוד, וככה אף אחד לא יצטרף אליו. אז הוא אומר, אתם לא מסוגלים לרקוד בגיל שלכם, אתם גם לא יכולים ללמד ילדים. כי צריך נפש רוקדת בשביל ללמד ילד. אני חוזר לענייננו ואומר, ילד, שחוזר הביתה, והוא צוחק, והוא שמח, והוא מתגלגל מצחוק, והוא תנות ידיים לצדדים, והוא קופץ, והוא מרקד. אתה לא תגיד לו שם, מה קרה? מה קרה? מה קרה? כלום, איזה כיף. איזה כיף, איזה פשוט, איזה טבעי, איזה יופי, איזה נכון, איזה מדויק. זה כך. מי צודק? מי צודק? הילד או המבוגר? אז כל מבוגר יגיד לך שהמבוגר צודק. מה זאת אומרת? שאתה מסתכל על החיים, בעיניים פקוחות, אתה מגלה אוקיי. אנחנו יודעים שכל מבוגר יש לו המון הסברים למה החיים, אנחנו אומרים את זה בשפה אינטליגנטית, מורכבים. מורכבים הכוונה עצובים ומצערים גם יחד. למה באמת יש מקום להיות מוטרד, ולמה כך, ולמה אחרת, המון הסברים מאוד שקולים. אבל כנראה שמי שצודק באמת זה הילד. הילד בטבעיות שלו, באלוקות שפשוט עוברת דרכו, בלי מחסומים, בלי מעצורים של שכל, הילד השמחה עוברת דרכו, בפשטות ובטבעיות. והוא במקום המדויק. והמקום הזה מאפשר לו, אם הוא שומר על זה כמבוגר, לראות גם תורה באופן הזה. היה מה שכתוב שהתורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. באמצע אמנם יש הרבה בלגן, יש גם מות יומת ויש דברים מאוד מפחידים בתורה. אבל הראייה הנכונה של התורה היא שהיא כולה חסד. עם מורכבויות אולי, אבל כולה יטופה בחסד מכל הכיוונים. החיים שלנו הם שמחים. יש רגעים לא פשוטים, יש נקודות התמודדות, זה נכון. אבל האמת הזאת דווקא מופיעה על ידי הילד. זה גם מייצר עוד הבחנה בין ילד לבין מבוגר, וזה היחס בכלל לחיים. רואים את זה תמיד בשתי נקודות בשנה מאוד ברורות, כשמעבירים את השעון משעון קיץ לחורף ומחורף לקיץ, נכון? אז כשמעבירים את השעון מקיץ לחורף, מה המשמעות, מה זה אומר? שיש עוד שעה? לישון. כך אומרים המבוגרים. שיש עוד שעה לישון. פעם אפילו שמעתי את זה באמת ברדיו, שהקריינית אמרה שהלילה בחצות, עכשיו אתם כבר לא עושים את זה בחצות.
אבל כשאני שמעתי את זה, זה היה בחצות, עם עוד חטא. הלילה בחצות יוזזו מחוגי השעון שעה אחת לאחור, ותהיה עוד שעה לישון, כך היא אמרה, באחריות. ושאלתי את עצמי באותו רגע, בת כמה היא לא כל כך אכפת לי, אבל שאלתי את עצמי מה היה קורה אם ילד היה כותב את החדשות, או ילד היה מגיש את החדשות. האם אתם מדמיינים איזשהו ילד בעולם שישב בזה ויאמר, או סתם בחברה, הרי כולנו אומרים, עוד שעה לישון פחות שעה לישון, עוד שעה לישון פחות שעה לישון. האם אנחנו מדמיינים שיש איזשהו ילד בעולם שיבוא ויאמר, ותהיה עוד שעה לישון. אין מצב, אין מצב. תהיה עוד שעה לשחק, תהיה עוד שעה לחיות, תהיה עוד שעה להיות. תהיה עוד שעה, נו, יהיה כיף. זה ילד, כך ילד חושב. ושוב כמובן, הילד מיטיב להרגיש את מה שהמבוגר אולי יודע בשכל. יכול להיות שהמבוגר עכשיו ששמח שיש עוד שעה לישון, הולך להעביר למחורת שיעור במכון מאיר. על הנושא, השינה כאחת מ-60 מן המוות. בסדר? נניח. על זה. כן, לא, כלומר, הוא יודע בשכל, הוא יודע בשכל, ששינה, את מה שהילד, בקיצור, יודע בחוויית חייו, הילד חש, זה טבוע בו, שחיים זה טוב. ולכן, תן לי עוד דקה של חיים זה טוב. ושינה, אפשר להסביר הרבה מהויות על השינה, אבל שינה, זה בעצם לעצור את הטוב הזה. לעצור לפסק זמן, לעצור לכמה זמן וכו'. בכל בית בעולם יש קרב עקוב מדם בשעות הערב. בין המבוגר האחראי, הרציני, החכם והאינטליגנט, לבין הילד האמיתי והמדויק. ותמיד זה עובד ככה, שהמבוגר בא אל הילד ואומר לו, טוב, כבר צריך ללכת לישון. תלך לישון שלא תהיה עייף מחר. נכון? משפט כל כך מבוגר. עוד אף ילד לא השתכנע מהמשפט הזה. מה, למה אני צריך לישון עכשיו, כלומר להפסיק את החיים עכשיו, כדי לחיות מחר? אני חי כבר עכשיו, תודה. אני כבר עכשיו ער. כלומר, אומרים לי, תפסיק להיות ער עכשיו כדי להיות ער מחר. אני ער עכשיו, תודה רבה. המבוגר שוב, הוא הולך לאן שהוא. הילד פה, הילד כאן, הוא חי את זה עכשיו. ואז מה שקורה זה שהאימא אומרת לילד, צריך ללכת לישון, לא, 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 עוד מעט, ללכת לישון, עוד קצת, עוד סיפור אחרון, ודי, סתם, נו, עוד אחד, ודי, סתם, סתם, עוד אחד, ודי, ובסוף נשבר כבר וכו'. לוקחים את הילד, מיטה, שמיכה, דובי, בקבוק, לילה טוב, לילה טוב. עכשיו זה רגע שבחלל האוויר נישאות שתי תפילות סותרות לחלוטין. אבל הן נישאות באחריות, בכל מקום, לא משנה במי מאמינים, נישאות. תפילת הילד, תפילת הילד אומרת, ריבונו של עולם, למה אני ילד, למה? למה ילד? למה אני לא מבוגר שיכול לשאול מתי שבא לו? שיכול להישאר עד מאוחר בלילה? שיכול להמשיך לעשות מה שהוא רוצה? למה מכריחים אותי להפסיק? הפסק באמצע פרסומת. למה אני חייב להיכנס עכשיו למיטה? למה, למה, למה? ובאותה שעה ממש, באותו רגע ממש, תפילת האימא או האבא שמשכיבים שם לישון, ריבונו של עולם, כמה הייתי רוצה לחזור להיות ילדה, שיהיה איזה מבוגר אחראי שיקח אותי בכוח, ויכניס אותי למיטה, יושים עליי שמיכה, בקבוק דובי, ולישון. למה אני צריכה עוד להישאר רע עם כל הבלגן הזה עכשיו, והכלים בכיור והעבודה למחר ואתה זה. ושוב כמובן, מי שצודק, מה נעשה? זה הילד. צודק הילד, כי הוא מרגיש את מה שחזל אמרו שהשינה אחד מ-60 מן המיטה, ואת זה שבשלב השינה יש בנו אפילו איזו מדרגה של טומאה, שעל כן אנחנו נוטלים את ידינו למחרת בבוקר, ועוד הרבה דברים שהשינה זה איזשהו היעדר, חיסרון, קושי בחיים. לפחות קושי במפגש הזה בין הנשמה לגוף. כי הנשמה בשעת הלילה באמת הולכת לתדלק. יש מדרש מופלא מאוד מאוד שמתאר, צריך להביא לכם איזה פעם, ממש מופלא. הוא מתאר את הרגע שבו האדם נרדם. וכתוב שהנשמה עולה למעלה, לריבונו של עולם. ואז ריבונו של עולם אומר לה, מה את עושה פה? אני אמרתי לך ללכת להיות למטה. אז היא אומרת לריבונו של עולם, הנשמה אומרת לו, תסתכל מה עשה לי זה.
תגיד, מה בן אדם עשה לי? אחרי יום איתו, אני כבר לא יכולה, הוא כבר מרת אותי, שחט אותי, כיסח אותי, אני איפה הייתי פעם, הכל היה טוב. עשה לי טובה, אני מחפשת מקלט מדיני. והוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא אומר לה, אבל אני גזרתי עלייך לרדת לעולם התחתון, ולהיות עם האדם, ואת לא יכולה. אז היא אומרת לו, טוב, אז לקצת. לקצת, רק לקצת. רק להיפגש איתך קצת. ואז הגוף נשאר, כן, פגרים מתים אנחנו רואים, נכון? מחזיר נשמות לפגרים מתים. גוף נשאר פגר מת, חסר חיות נשמתית, הנשמה מגיעה למעלה. והקדוש ברוך הוא לפי המדרש, מחבס אותה, מגעץ אותה, שם אותה ניקוי יבש, באמת, חוץ מניקוי יבש, כתוב שם הכל, והוא מחזיר אותה אל האדם בבוקר, זה מה שהאדם אומר במודה אני, כן, רבה אמונתך. כלומר, השמירה שלך, האמון שאני יכול לתת בך, שאתה תדע איך להחזיר לי, זה מחזיר אותה טובה יותר ממה שהייתה ביום הקודם. כל הדבר הזה, זה הכל אמת והכל נכון, אבל הילד גם מרגיש את היעדר החיות של הזמן הזה, את החיסרון והכישלון. ויש עוד דבר, שאולי הדבר, ואולי הדבר בהקשר של אלישע בן אבויה ורבי עקיבא, אולי הדבר הכי גדול שמפריד בין ילדים למבוגרים, ושבשלו ההדרכה מאוד חשובה להיות לומד כילד, וזה שאלת האמון בחיים לעומת הספקנות, הציניות. ילד נותן אמון, ילד נותן אמון. וגם נצייר את זה בציור של חיים. דמיינו לעצמכם גן שעשועים באיזה מקום שפחות או יותר כולם מכירים את כולם, איזה יישוב, איזה קריאת משה כזה, איזה משהו כזה. יושבות אמאות בגן השעשועים, מדברות, בוודאי בדברי תורה, והילדים משחקים ב... פתאום מגיע האדם, לא מוכר, לא ידוע, נכנס לגן השעשועים. נכנס. הולך לכיוון הילדים. עכשיו יש שתי זירות התרחשות עכשיו, נכון? אצל האמאות מה קורה? מכירה אותו, מכירה אותו, מכירה אותו, מכירה אותו? לא מכירה אותו, לא מכירה אותו, לא מכירה אותו. מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? לא יודעת, לא יודעת, לא יודעת. זה המבוגרות. כלומר, ישר, מבוגר, ילדים, הולך לקרות פה משהו לא טוב. הילדים, שחקים, וזה, זה כיף, הנה, מבוגר מתקרב, הכל בסדר, הכל זה. אוקיי. ואז מגיע הרגע של אימא ופחד. המבוגר, הלא ידוע והלא מוכר, מכניס יד לכיס שלו, ומוציא סוכר. ושוב שתי זירות התרחשות אצל האימהות. הוא מוציא סוכריה, הוא מוציא סוכריה, הוא מוציא סוכריה, הוא מוציא סוכריה, הוא מוציא סוכריה. זה הילדים, הוא מוציא סוכריה, הוא מוציא סוכריה, הוא מוציא סוכריה, הוא מוציא סוכריה. כלומר, האימהות בשל שנותיהן עלי אדמות, הן כבר יודעות בוודאות שכל מבוגר שרואה ילד הוא מוציא סוכריה, הוא אינו אלא פדופיל אכזרי. זה ברור. השאלה רק מי הילד שישלם את המחיר או מה יהיה. זה ברור, נו. ואצל הילד, זה ברור לגמרי שמבוגר שמוציא סוכריה הוא אינו אלא אדם חמוד. כי הם אומרות, איזה עולם רע, מה יש פה, מה מסתובב פה בעולם, זה האמהות. והילדים אומרים, איזה עולם טוב, איזה השם טוב, שברא איש טוב, שיש לו בכיס, סוכריה טובה, שעוד מעט הוא ייתן לנו, וכמה נפלא. עכשיו אני יודע, אני רואה על הפנים שלכם שהדוגמה הזאת היא כבר יותר מטרידה. כי אתם אומרים, רגע, אבל, אבל, אבל. ואני גם פה שואל, ומי, אני לא אשאל פה מי צודק, אני אשאל מי יותר צודק. כלומר, האם צריך להזהיר את הילד אל מול מבוגר שנותן לו סוכריה והוא לא מכיר? מסתבר שהתשובה היא כן. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא הוא מי צודק בתודעת העולם שלו. האם המבוגרות שאומרות לעצמם, המבוגרים שאומרים לעצמם, בוודאי מדובר בעבריין. או הילד שאומר, מן הסתם, או הוא אומר בוודאי, בוודאי מדובר באיש מתוק. רוב האנשים שהולכים בגן שעשועים ומוציאים סוכרה מהכיס הם אנשים טובים. זה המכון מחקר שלי, בדק את זה. הם אנשים טובים. רובם הם אנשים טובים. זה נכון שבגלל מיעוט של מיעוט שהשם ישמור ויציל אותנו מהמיעוט הזה, אנחנו נאלצים להיזהר, זה נכון. אבל זה עוד לא עושה את המבוגרים לצודקים. הם יודעים ממה צריך להיזהר, זה לא צודקים. אדם שקורא בעיתון והוא קורא על כל מיני דברים איומים ונוראים, הוא צודק שיש דברים איומים ונוראים. אבל ברגע שהוא מגדיר את העולם על פי העיתון, הוא
עושה שקר בנפשו, ושקר בעולם שהקדוש ברוך הוא ברע, זה הכל. ולכן במובן הזה שוב, הילד הוא לחלוטין, או נגיד הרבה יותר צודק מאשר המבוגר. אז זה מזכיר לי שפעם, הסיטואציה הייתה שנסעתי לאיזשהו טיפול פיזיותרפיה בברכי הלא משהו, והכניתי בחנייה, ועליתי במדרגות לכיוון המכון פיזיותרפיה. בדרך למטה יורדת איזו אישה. האישה הזאת, היא לא הייתה בדיוק אישה, היא הייתה בוילר יורד במדרגות. היא הייתה עצבנית, כולה בערה, ראית אותה מסתכלת כזה למטה לכיוון מגרש החנייה, וכולה עצבים. שאלת, אפשר לעזור לך? אז היא אמרה לי, זה אתה שם עם האוטו. היא הצביעה, היה שם איפה שהיא חנתה, היה איזה רכב שקצת חוסם אותה. עכשיו, אני אומר קצת, כי זה חסימה מדרבנן, לא חסימה מדאורייתא, כלומר, זו חסימה שאפשר להסתדר איתה, אף שבאמת לא יפה איך שהוא חנה, אין מה להגיד. אמרה לי, זה אתה שם עם האוטו שחוסם? אמרתי לה, לא, זה לא אני, אבל אם תרצי, אני יכולה לעזור לך, לכוון אותך וכו'. איזה אנשים, טטטם, טטטם, כעסים, עניינים, ירדנו למטה, חברת, היא הולכת להיכנס אל הרכב שלה, ופתאום פריז, קופט, רגע לפני הרכב קופט. לא נכנסת, לא לוקחת אחורה, לא כלום, כיפאון. אמרתי לה, מה קרה גברתי? אז היא אמרה לי, שתי אשתה מבוגרת, מה קרה גברתי? אז היא אמרה לי, היא לא אמרה לי, אמרתי לה, את רוצה שאני אעזור לך? אמרתי, גם תכוון אותי, אני לא אצליח לצאת. אמרתי, אז את רוצה אולי שאני... זה כאילו, זה קטע גברי כזה, כן? את רוצה שאני אוציא לך את האוטו? אנחנו הגברים. אז רצה שאני אזרח זה, אז היא חושבת, והיא אומרת לי, אני לא יודעת. אמרתי לה, למה? שמיעו תשובה, אמיתית. אמרה לי, כי היום אי אפשר לדעת. היום אי אפשר לדעת הכוונה, לך תדע, אתה תתחת המפתחות עם הקוד, לאן ואיך זה ייגמר, אי אפשר לדעת. אמרתי, תשמעי, אני ממש ממהר פה לתור. את צריכה להחליט אם אפשר לדעת או אי אפשר לדעת, אני ממש ממהר. החליטה שקצת אפשר לדעת, נתנה את המפתחות, איך שהפעלתי, צעק לי הרדיו בקולי קולות, התחלתי להבין מאיפה היא מקבלת את כל הראייה השחורה על העולם. ענתי, ככה זה, יצאתי בסופו של דבר, רוורס, ואז כשבאתי ליישר, הגברת נעמדה לי באמצע מול הפגוש. למור, עוד לא החלטתי אם אתה הולך לעבור או לא תגנוב, אני מקווה שלא תעבור או לא תרצח. נעמדה לי ככה, שאני לא אברח לה עם האונטו. טוב, נתתי לה את המפתחות, אמרתי לה, תשמעי, אני רק זה, סליחה שאני אומר, אל תכעסי עליי, אבל לא כל העולם אנשים רעים. לא כל העולם, ואולי הרדיו שם עובד עלייך, שהוא צועק לך בקולי קולות. כן, אמרתי לה, בעדינות ובחביבות, זה לא אומר שהיא הייתה חביבה בחזרה. אבל אמרתי את זה, מה נעשה, נו? לא כל העולם רע, לא כל העולם רע, יש אנשים טובים. עכשיו, עם ילד זה לא יקרה, לא רק בגלל שאין לו רישיון, גם על בימבה זה לא קורה. זה לא קורה כי עמדת הנפש הבסיסית היא אמון. עכשיו, כשהילד אומר לה, כשהמבוגר אומר לילד, תשמע, כשנותנים לך סוכריה, טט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 
לוקח לו לא רק את הילדות, אתה לוקח לו את נקודת האמון, אם אני לא מאמין בבני אדם, אני לא מאמין בריבונו של עולם. אם אני סקפטי כלפי כל מי שרוצה בטובתי, אני סקפטי כלפי הקדוש ברוך הוא. זה היסוד. ואם אנחנו חוזרים לפה, רבי אלישע בן אבויה, תראו איך אנחנו פוגשים אותו. אם אתם זוכרים, פגשנו את רבי יהודה, שהוא נשען על פתח הבית והוא בוכה, ושמואל שואל אותו, למה אתה בוכה? אמר לו, תראה את הגדולים האלה, תראה את הגדולים האלה, שנאמר להם כל כך הרבה מחמאות, והם התרסקו, דואג האדומי ואחיתופל, ואלישע בן אבויה וכל, מה יהיה איתי? מי ערב לי שאני אגיע למקום יותר טוב? אמר לו, כל אחד מהם היה לו איזה חיסרון. מה היה לאלישע בן אבויה? אז הוא אמר לו, זמר יווני לא פסק מפיו, והוא אמר לו, היו אומרים עליו, בשעה שיצא מבית המדרש, ספרי מינים היו נושרים לו מחיקו. מה זה אומר? הוא אומר כך,
כשאדם לומד בבית המדרש, השאלה היא כזאת, אתה בודק או שאתה נותן אמון? זה, השם אמת ותורתו אמת, משה אמת, כן, ממילא זה גם וגם וגם, כן, משה אמת ותורתו אמת, השם אלוקיכם אמת, אתה שם? או שאתה גם זה, וגם ספרי מינים, וגם וגם, ויש עוד אפשרויות וכו'. האם אתה בא מנתינת אמון ומנכונות לקבל, או שאתה בא, כמו שאנשים בטיול שנתי מגיעים למעיין, אז יש כאלה שרואים מעיין, קופצים. יכול להיות שהם ייפגשו באיזה סלע, אין מה לומר, אבל הם קופצים. זה, זה אנשים שבדרך כלל נהנים מהטיול. יש כאלה שיחסים למעיין, אתה שומע את הצרכות מ-200 קילומטר, אתה שומע, צרכות, תכניס קצת מהרגל, מוציא את הרגל, עוד טיפה אדבר אחרי זה, מגיעים לאגב, בכלל צרכות אימה, גיהנום כאן. למה? כי אין אמון. אין אמון, הוא לא כנס. רואים בבית המדרש, בלומדי תורה רואים את זה המון פעמים. יש כאלה שבאו לצלול למקווה, זהו, הם בפנים. יש כאלה שהם בודקים. ואם, ואיך, ומה, וספקות, ספקות, ספקות. אלישע בן אבויה אומר, תלמד כמו ילד. תן אמון כמו ילד. נכון? אם הייתי פוגש אדם ברחוב שבאופן אקראי היה אומר לי, אתה רוצה שאני אעזור לך להוציא, כשהוא רואה שאני צריך עזרה, הייתי נותן בו אמון. הייתי נותן בו אמון. עכשיו, אני לא אומר לך שיכול להיות, שלא יכול להיות שגם הייתי מתאכזב, אבל אי אפשר לנהל את החיים באופן שהוא כל כך ביקורתי וספקני ומאוים וכו'. אי אפשר לנהל ככה את החיים. צריך לחיות, לתת אמון. כמו אנשים מתחתנים היום, כל מיני שאלות מגיעות אליי לאחרונה, על זוגות מתוך העולם הדתי וכו', חשבונות נפרדים, הסכמי קדם נישואין וכו' וכו'. פחדים, פחדים, חוסר אמון, חוסר נכונות ללכת עם הדבר הזה. אני צריך לסיים מבחינת הזמן, אנחנו נמשיך בפעם הבאה בעזרת השם רק לומר ש... בעצם אלישע בן אבויה עצמו אומר, אתה בא לבית המדרש, תיפתח. תן אמון, תהיה לומד כמו ילד, כמו שילד לא מעלה על דעתו, שאולי הרב שמלמד אותו עכשיו, הוא לא בדיוק לגמרי אחי כמו שצריך, הוא דומה עליו כמלאך השם צבקות. וכך הוא נפתח לעולם אמיתי. כך אנחנו, בכל גיל, בכל שלב, צריכים את האמון הזה, את התום הזה, זה הנייר החדש של מול הנייר המחוק, זה הנייר שאומר תכתוב זה בסדר, ומול הנייר המחוק שאומר טוב כבר יחזבו אותי 1,000 אנשים עוד אחד עכשיו, זה היסוד. טוב, אנחנו עוד נמשיך בפעם